שמחה גדולה, לילה טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך. שוב אנחנו כאן עם תוכנית חדשה, טוב להיפגש. הלילה יהיה פה המוזיקאי והיוצר אביב בחר, שגם ישיר פה באולפן ממש, וגם הסטנדאפיסט אסף מור, יוסף, שיפלי בנו בבדיחותיו וכרגיל, המון הפתעות. אנחנו בעוד שבוע של סגר, בציפייה ובתקווה שנראה בקרוב הקלה, ורפואה שלמה. ובינתיים, תראו מה קורה, דורשים מאיתנו לעצור טיסות בנדבק. כן, נגד המוטציה, יש דרישה כזאת. תכלס, המוטציה הזאת זה כמו הדודה הזו שאף אחד לא באמת יודע מאיפה היא קרובת משפחה, ואז היא פתאום נוחתת עליך. מאלה הייתה מביאה משהו, שוקולד, איזה וויסקי טוב, איזה בומבוניירה מהדיוטי פרי, אבל ככה לבוא בידיים ריקות, רק לעשות בלגן. תעשי טובה, תישארי בחול, נו. אפשר לשמור על קשר גם מרחוק. שמעת על זום, אגב? הנה מישהו שלא אכפת לי שהוא יהיה דודי, אה? אפילו מדרגה שלישית. כן, זוכה בודד, אמריקאי. במיליארד דולר הוא זכה בלוטו שם. אמנם אחרי מיסים זה יהיה רק משהו כמו 739.6 מיליון דולר, אבל לא נתקטנן. מעניין מה הוא יעשה עם הכסף. יפסיק לאכול בבית? מעכשיו רק מסעדות? פחות, אה? אולי הוא ייסע לטיול מסביב לעולם, כי אפשר לטוס... גם לא מתאים, אה? איזה מלון טוב? הכל סגור? מה הוא יעשה? יישב בבית, ישחק מונופול, יקנה רחובות, בתים, מלונות, מה? מסכן, נתקע עם הכסף. הוא יכול אפילו לשם ללכת לכלא אם הוא לא משלם מס, כאילו במונופול עצמו. אולי הוא יחליט שהוא תורם את המענק הזה למגישי תוכניות הלילה של ערוץ 20? מי יודע? לא נראה לי שהוא יעשה את זה, אבל כולנו תקווה. אולי הוא יטוס לחלל, הבעיה היא, מה הוא יעשה עם כל הזבל שם, תראו. המיזם לניקוי החלל החיצון, כן, חברה שוויצרית תתחיל בקרוב, יהיה מיזם כזה של לפנות את כל שאריות הלוויינים, חתיכות טילים, פיסות ציוד שמימי כאלה שמרחפות להם בחלל ועלולות לפגוע בחלליות ולוויינים פעילים, כן, זה שם פשוט פקקים, זה מטורף. מעניין, אם יש כבר כרטיסי ביקור על הווישרים כאלה של רכבי החלל, לוקח חללית לגריטה, מי שמעוניין בפירוק, לא יודע אולי. האתגר כרגע הוא לייצר שקית זבל ענקית, שתכלול את כל החתיכות, את כל הפסולת הזאת. נראה אם אפשר לעשות את זה, אבל אחרי זה, שיפטר כל העניין הזה, תישאר השאלה, מי יוריד את הזבל? ולאן? אגב, כן. היינו באמריקה ובחלל החיצון, אבל אין כמו בארץ שלנו הטובה. הנה ידיעה שהיא פצצה של אופטימיות. ערב טוב בית שען, ערב טוב, ערב טוב, אמפי תיאטרון רומי, כן, ייבנה בעיר, יעבור שיפוץ האמפי המוכר ויוכלו להיות בהופעות בנות 5,000 צופים, כן, 5,000 מקומות במקום כמה שיש שם היום, ואז אנחנו נוכל לבוא לשם להופעות. זה נשמע קצת כמו מדע בדיוני, נכון? שאפשר לבוא לאמפי כזה, קצת כמו שקיות זבל בחלל, אבל מעניין אם אנשים יקלטו שזה אשכרה הופעה אמיתית. או שהם ישבו עם פיג'מות ותוך כדי יגלשו בפייסבוק, יתגרדו כזה, יגידו, משה, מה אתה עושה? כולם רואים אותך. מה קרה? אני מצלמה סגורה. זה לא מפריע לשלום הארצי. מה צעקת עליי? שימי על מיוט. אוקיי, בואו נחכה שהוא ייבנה, בעזרת השם ייבנה ונוכל לבוא להופעות באמת. עוד נשב באמפי בבית שען. הקורונה לצערנו כאן, והיא לא דוחה לנו את כל התוכניות. אולי לג'יימס בונד, כן. ג'יימס בונד נכנע לנגיף. אוקיי, לא הוא, לא השחקן עצמו. ההקרנה של הסרט החדש הייתה אמורה כבר לצאת, והנה היא נדחית בפעם השלישית. אם לא היו דוחים את זה בפעם הראשונה ומתחילים את זה בזמן, אולי הוא היה מצליח להשתלט שם על כל העסק במחוז וואן. קיו היה ממציא לו איזה שעון כזה שאוכל נגיפים, והיה עוצר את הטילים ו... לא חשוב. האולימפיאדה בטוקיו, בוא נראה, גם היא בסכנת דחייה. היא תידחה בשל הקורונה, למה לדחות? אי אפשר לעשות איזה היאבקות מסכות במרחק 2 מטר, מרוץ שליחים בזום, ריצת קילומטר מהבית עד שהשוטר תופס אותך, הטלת מטושים למרחק? או שלא, כנראה שבלי קולנוע, בלי ספורט, אנחנו נצטרך גם הקיץ הזה ליהנות מהאפשרויות האלה של בידור מקומי. מערכת בחירות, בזה אנחנו אלופי העולם, מצוין. אנחנו נשים היום את העין, או יותר נכון את האור, על מיזם אור היהלום של היהלומן רונן פריבר, שיהלומיו בורחו על ידי הרב קניבסקי, 3,318 יהלומים שיועמדו למחירה, ו10% מההכנסות מהמיזם הזה יתרמו לעמותה שתיבחר על ידי בית הרב. שלום או לילה טוב מאוד לרונן פריבר, מייסד המיזם הזה, מה שלומך? שלום, תודה רבה. כיף לשמוע אותך, אתה מכניס הרבה אנרגיה חיובית. תודה, תודה, אתה יודע, עם אנרגיה אי אפשר לקנות יהלומים, אבל יהלומים מביאים הרבה אנרגיה.
בהחלט. אני חושב שזה באמת גם אחד הסודות של החברת אור יהלום, זה הרצון שלה לחבר בין האור של היהלום לבין האנרגיה הפנימית שהוא משרה. חברת אור יהלום שמה לה למטרה לעשות חיבור בין מה שעד היום עכשיו לעולם החומר כיהלומים לבין עולם התורה. אני יודע ששני העולמות האלה נשמעים לאוזן, אתה יודע, התחלתית כשני עולמות שונים. אנחנו יוצרים את החיבור, אנחנו חושבים שיהלומים הם משהו שנועד להפיץ אור. עבורנו יהלומים הם יותר מאשר Diamonds Girls Best Friend, הם Diamonds God's Best Friend. וברוח הזו אנחנו מפיצים את היהלומים ועובדים עם עמותת וברתה. שבעצם 10% מכל מה שנמכר הולך לצדקה, לדברים טובים, נכון? שבית הרב יבחר שגם ברך את היהלומים עצמם, נכון? נכון מאוד. אנחנו ראינו עם היהלומים בבית הרב, הוא שמע על הפרויקט של להפיץ את אור התורה דרך אור היהלום, והוא נתן את ברכת הדרך לפרויקט, אנחנו מאושרים מזה. זה פרויקט שבעמקות שלו, יש המון פילוסופיה והמון תיאוריה שאנחנו לא ניגע בה היום. לא, תראה, אפשר להגיד שהרבי מלובביץ', שממש היום ה-70 לנשיאותו, חל בשבת האחרונה, ממש אתמול. הוא אמר שכל יהודי הוא בבחינת יהלום, נכון? צריך לפעמים נקות קצת, צריך לעשות, אבל כולנו בתוכנו יהלומים. ומה שאתם עושים זה במחירות האלה 10% הולכים לצדקה, זה הרבה אור, ואשריכם, רונן, באמת כל הכבוד. ברשותך, כן. אם נגעת ברב מלובביץ', אני רק רוצה לגעת במשהו שיונק מהתורה שמעל כולנו. במילה. המילה. כן. המילה אלוהים היא למעשה א' יהלום. בסופו של דבר זה רק היפוך אותיות. אנחנו חייבים לצאת מתוך נקודת הנחה, שאם בורא עולם שתל את המילה יהלום בתוך האותיות שלו, כנראה שיש משמעות לאור שיוצא מהיהלום. יפה, חומר למחשבה. אשריך גם דבר תורה שמענו, תמשיכו לעשות, תמכרו בהמונים כדי שבאמת זה יגיע להרבה אנשים, גם במחירים הם שווים לכל נפש לפי מה ששמעתי, אז אם הולך גם לצדקה, אנחנו איתכם. הרבה הצלחה, רונן, באור יהלום. תבורך, הרבה אור, הרבה אור, תמשיכו לעשות טוב, אנשים טובים. ומיהלומים ליוצר שהוא יהלום, אביב בחר כבר באולפן, שיריו הם כיהלומים, הנה הוא בא. אביב בחר כבר איתנו באולפן, זה כבר שנים רבות שאתה, קודם כל מה שלומך אביב? טוב, ברוך השם, נהנים. כיף שאתה פה, תשמע, המוזיקה שלך כבר שנים רבות שאתה בזוגיות, היית עם הדס קליינמן ככה בשירים לפחות, והנה עכשיו קריירה לבד. השירים שלך הם משהו מיוחד לאוזן, כאילו זה באמת, אתה יודע, לא רק אני אומר את זה, אפילו בעיתונים ככה כתבים כינו את זה, קלאסיקה מענגת. זה משהו אחר, זה לא, איך נכנה את זה? מה, פופ רח? זה לא, אתני? שמע, בגדול אני חושב שזה מאוד ישראלי, שאני אומר את זה בפה מלא, שזה לא, זה מחמאה, זה לא עבורי, כאילו יש, אני מאוד מושפע ממוזיקה, גם פולק אמריקאי וגם אפילו קרליבך, זאת אומרת, העולמות מתמזגים, אבל זה כן רך, בוא נגיד. אני לא יודע אם רוק רך, אני לא יודע כבר מה ההגדרות. ההגדרות ב-2021 כבר מובבות. אני חושב שנמשכים לזה, כי באמת יש פה משהו אחר ושונה. אתה גם מערב כלים שהם קצת מהמזרח, כי לפעמים, היית שם תקופה. כן. אני גם מגיע מהעולמות האלה, כן. וגם אתה מנגן בגיטרה משהו תודה. קלאס. ועוד מה תראה כמובן באולפן, אבל כל השילוב הזה והשקט הזה, מאיפה זה בא, בימינו? שואלים אותי הרבה, ואתה יודע, אם לא הייתי, אני הייתי יכול לענות לך ביותר פשטות, כאילו, מה המקורות שאני מגיע לתוך השקט הזה, ואני חושב, גדלתי הרבה, הילדות שלי הייתה בגליל, וגרתי גם בחוות עזים, שזאת חווה, זאת הייתה חווה בלי חשמל ובלי, אתה יודע, כאילו, חיים הכי אותנטיים של כאילו 2000 שנה אחורה. וזה מאוד נכנס לי לתוך המוזיקה. יש לי, נורא חשוב לי שיהיה קשב במוזיקה, באיזשהו אופן. חלב עם הרוח זה נקרא, כן, נכון? חלב המקום עם הרוח. בו גדלת, עזבת בעצם את הקיבוץ או את המושב שבו נולדת ועברת למקום נולדתי הזה? נולדתי באפק, קיבוץ, ספק, ועברתי להיות לשם. לשם, כן. לבד. כן. ואז החלב, הרוח, הכל התחבר שמה? המזרח גם היית תקופה, נכון? בהודו? הייתי גם בהודו. שמע, המוזיקה זה אצלי מילדות. אני זוכר ש... אני אספר לך מהר סיפור לפני שזה... בטח. אני זוכר מהגן שהגננת שרה את הכל פתוח. עוד לא מאוחר. ואז זה הגיע לפזמון, רגע לפני הפזמון,
והיא נכנסה פעימה אחת לפני הזמן, בקצב. וכולם מוחאים כפיים ושרים את השיר, ואני הפסקתי למחוא כפיים ולשיר. לא יכולתי לקבל את זה. זאת אומרת, זה מגיל 3-4 כבר אצלי, אתה יודע. חלק מהתבנית שלי. הכל פתוח עוד לא מאוחר, אבל הקדמת את הביט. מה זאת אומרת? אבל בכל אופן, שאני מסתובבתי ואספתי מוזיקה, גם אני מנגן מוזיקה טורקית ופרסית, והייתי באיסטנבול הרבה פעמים כדי ללמוד את המוזיקה הזאת. זה מורגש בשירים, נכון? בעלה שנשמע פה עוד מעט יש משהו. נכון, עלה כן, בטח. נכון? נכון. וכל החיבורים שלך, גם עם פטריק סבג ועוד מוזיקאים אחרים, מה, הם נמשכים לאור, לשקט הזה? אני חושב שעצם העשייה המוזיקלית היא סוג של... זה כאילו מקצוע והכל, ואני יודע שכל חבריי המוזיקאי גם ילחמו על זה שזה מקצוע, אבל זה מקצוע שהוא מאוד שונה מהרבה מקצועות באופן שהוא... אתה מתעסק במשהו שהוא כמעט לא מוחשי ומוריד אותו לפה. אז תמיד אנחנו מתעסקים ברוח באיזשהו אופן, והחיבורים האלה זה... אנחנו מייצרים משהו שהוא רוח, לפי דעתי. כל ממש ניגון גבוה, כן? גבוה מן המילה. אבל מי מוציא אלבום בימים אלה? מוזיקה זה יותר חשוב ממגפות, נגיד את זה ככה. ואתה יודע, בהתחלה שעשיתי את האלבום הזה, היה לי תוכניות מאוד גדולות, מתי אני אוציא אותו, וההשקה שתהיה לו, וההרכב, וכל מה שעושים בשביל אלבום, וזה לא מגיע, אתה יודע, ו... והשירים, גם מי שיקשיב לאלבום, יראה שזה שירים שנורא מתאימים לתקופה הזאת. זאת אומרת, הם יותר שירים בשביל לשבת בערב בבית, בינתיים, כאילו. אני בטוח שדיצו איתם לרחובות, בעזרת השם אלפי תיאטרון, ועוד מעט גם שמענו שבבית שאן מכירים אחד, אולי גם לשם. אבל באמת יש עניין בלא לשמר את היצירה שלך לעצמך, לא לשמר את מה שאתה לתת לה לצאת, לא לחכות. זה הדבר, זה הדבר הכי חשוב. אין לזה משמעות אם אתה לא מוציא אותה. היא לא קיימת בעולם. נכון, אנחנו בסך הכל צינורות. תגיד, אתה רק בן 35, יש כבר אלבום מצליח אחד שעשית באמת עם מדס, את זה מוציאים עכשיו, אז יכול להיות שהקורונה גם ככה גורמת לאיזושהי פריחה? מלא פריחה בעיניי. זה גם, שוב, זה משהו שאתה יודע, לכל דבר רע יש גם את המטבע, את הצד השני של המטבע. בשבילי זה עשה המון טוב בין היתר. הדבר הזה, כי זה עשה לי ולעוד המון, אני מאמין, ברייק, שאין ברירה מתוך הברייק הזה להביא, אתה יודע, צבעים חדשים ועולמות חדשים שלא לא התעסקת בהם קודם. נכנס לי, מה שנקרא, מישהו חדש שאני מפיק איתו את המוזיקה החדשה שלי, וניהול חדש, וממש דברים הפתעות. דברים טובים, כן? ברוך השם, דברים טובים. עוד מעט נשמע פה את השיר באולפן, יש לנו איזו הפתעה קטנה בשבילך. ההפתעה איתנו? אז תשמע, אנחנו יודעים שאתה עושה כל מיני דברים טובים, נוגע באמת בהרבה אנשים, גם רואים את זה, זה יוצא ממך, זה יוצא מהשירים, הנגיעה, כאילו, הנשמה. יש לנו הפתעה קטנה, היא נמצאת איתנו כבר על הקו, אתה צריך לזהות את מי שנמצא איתנו, אולי זה יהיה לך קשה, בוא נראה, אבל אתה חזק בשמיעה ובעניינים כמו אז עם הגננת. אני צריך להסתכל על זה מצלמה או שזה לא? לא, כרגע תשמע עוד מעט, תראה גם. לילה טוב מאוד למי שאיתנו על הקו. לילה טוב. זה טוב ושיר. חמודי. שמעת? אבל אני רואה אותם, אני רואה אותם מחוץ. זה לא נחמה, הוא מציז במוניטור הרחוק. אבל היית בזה. אבל הם גם אומרים, זה תואר ושיר. יפה, אתם כבר אמרתם, זה תואר ושיר. היה פשוט דילי, אז הם לא שמעו שזה, הבנתי. תואר ושיר, גדסי, האחיינים של אבנר המפורסם. מה שלומכם? איפה הם? איפה אני מסתכל? טוב, אני שומע אותם. הנה, עכשיו הם איתנו פה. שלום. מה נשמע, אביב? טוב. איזה כיף. תגידו לנו בדקה, אנחנו קצת קשה לשמוע אתכם, בדקה משהו טוב על אביב, ככה שלא כולם עוד מכירים. אז אני אגיד לך את אביב, אנחנו מכירים ממש מהצבא, מהצבא, ממש טוב. מכיר את אבא שלי כבר מאז התקופה שלו ביוטפת. ולפני איזה 5-6 שנים הוא שלח לי הודעה, אמר לי, אני רואה אבא שלך מעלה וידאויים שאת שרה, והתחיל לפרגן לי ולכתוב לי כמה אני חייבת לכתוב ולעשות עם זה את השירים שלי, וזה פשוט כאילו, הוא ההשראה הכי גדולה שלי. באמת, השירים שלו, המוזיקה שלו, אנחנו שומעים אותו כל הזמן, והוא באמת מקור יצירה נפלא ומדהים. ושיר זה היה להופיע איתו ולשיר, לנגן לו באלבום, אז... שיר, אל תתבייש, תגיד את זה, אני רואה שאתם בדרך, אני רואה שאתם בדרך לחרמון, שנייה לפני שאתם יוצאים, תן לנו איזה מילה טובה. קודם
קודם כל, אני תכף אגיד מאיך הכרתי את אביב, אבל אני ממש שמח שאני חלק מהאלבום שלו, שזכיתי לעשות לו קצת קולות. נשאר בשיר הזה, בעלי. באלבום החדש והמדהים אנחנו עוד שנייה נשמע את הלא פה, כן. ועוד במילה, עוד משפט, מה אתה אומר? מדהים. במשפט עוד מילה, מה שאתה רוצה. נעלי. אז אני פשוט אומר על אביב שהוא בן אדם נשמה, ואני מרגיש מאוד שהמקור יצירה שלו מגיע ממקור מאוד גבוה. מאוד אמיתי. מאוד אמיתי, ואני מאוד מעריך את זה, ואני לומד מזה גם. מתוקים. וואו, תודה. וזהו, אני מאוד שמח, יש לנו עוד הרבה דברים. בעזרת השם תעשו, בעזרת השם תעשו עוד הרבה. אוהב אתכם מאוד, חמודים. שיר ותואר, תודה, אבי מוסר שאוהב אתכם. שמרו על עצמכם ותצליחו גם, שנשמע עליכם גם בגדול. הם מהמוכשרים בארץ. כן, משפחה מוזיקלית, גדסי. מדהימים, מדהימים. ועוד מעט נשמע את הלש, שיר משתתף פה בהקלטה, נכון? כן. איזה יופי. אני עוד מעט תשאיר פה מיד אחרי הפרסומות, אבל יש לי פה התקלה בשבילך. שאלה... התקילני. התקילנינה. תשובה במילה לשאלות שישאל אותך, בבקשה, בסדר? מה הכי מרגש אותך? כנות. ועל מה אתה מתחרט? שום דבר. מה צריך לעשות כדי להיות זמר בארץ? שוב, כנות. מה הסוד לזוגיות בימתית? דיברנו על הדס קודם. אני חושב שזו אותה התשובה להכל, אבל... כנות. דבר פתוח. אוקיי. מה לעולם לא תעשה מול קהל? וואה, לא עולה לי. אוקיי, נחשוב. חושב, לא אזלזל בהם. לא אזלזל, בלי זלזול, יפה. מה גילית על עצמך בקורונה? שיש לי עוד הרבה לתת. זו לא מילה אחת, אבל... בסדר, לתת. איפה תהיה ההופעה הראשונה שלך ברגע שהתאפשר? לא יודע, אבל בחוץ. בחוץ. עצה לאביב הנער שצופה בנו עכשיו? תירגע. מה אתה עוד חולם לעשות? חולם להגיע, זה מצחיק, לג'מייקה, אני פשוט חושב על זה כבר שבוע. ג'מייקה, בעזרת השם, יפתחו גם הזה, עכשיו יש סגר קטן, המטוסים עוד מתחזרו והכל בסדר. במילה, איחול לעם ישראל לפני הפרסומות. מה מאחלים? מה מאחלים, החלמה ובריאות. בריאות, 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 מצוין. אביב בחר יהיה איתנו פה עוד שנייה בשיר, ואנחנו נעלה עם השיר עלה מתוך האלבום החדש. תהיו איתנו אחרי הפרסומות, אין לאן ללכת, תישארו פה. מיד בגיל. לילה טוב מאוד, טוב שחזרתם אלינו עוד מעט הסטנדאפיסט. אסף מור יוסף יצחיק אותנו פה באולפן, אבל בינתיים בואו נתרגש עם אביב בחר שישיר לנו כאן את עלה, נעלה ביחד מתוך האלבום החדש, אביב בחר. שוב הרגליים הולכות לאיבוד בדרך, שוב הרוחות מנשבות עם כיוון הצפון, מי שמביט לאחור מאבד את הערך, מי שעוצם את עיניו לא ידע איך לחזור. מה אם הלב הפועם יעצור לנוח? מה אם במים עוצרים אין אוויר לנשימה? מה מחכה בקצה לאדם הכנוע? איזה סיפור יספרו עליו לפני השינה? עלה למעלה, עלה, עלה, כנשר בהקיע, כנערות זורמים הלב אל ים גדול יגיע, אתה תגיע. אתה שוב אני רץ בחלום בשדה זרוע, ומרחוק הנה אמא קוראת לי לחזור.
רגע אחד אחרון להרגיש את הרוח, רגע לפני שצריך להספיק לגדול. עלה למעלה, עלה עלה כנשר ברקיע, כנערות זורמים הלב אל ים גדול יגיע. עלה למעלה, עלה כנשר ברקיע, כנערות זורמים הלב אל ים גדול יגיע. אתה תגיע, אתה תגיע. אתה תגיע, אתה תגיע. תקשיב, איזה כיף, איזה כיף, תענוג, מרגש. אביב בחר מתוך האלבום אביב בחר בשיר עלה, מזכיר לכולנו לעלות, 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 להתאמץ, להשקיע. תענוג שהיית איתנו. תודה רבה. תישאר עוד מעט אם אתה רוצה לצחוק. יהיה איתנו עוד שנייה. אסף מור יוסף, שייתן לנו קצת הומור לפנים. כי הגיע קיץ. בא אסף מור יוסף הסטנדאפיסט. הגיע קיץ. אתה יכול להוריד, אתה יכול להוריד את המסכה. שירות פניך. מה שלומך, יעלו? פעם ראשונה שמפרגנים לי להוריד את המסכה, אתה יודע. וואלה, ברוך השם, אתה יודע, תקופה לא פשוטה. נכון. אני, אתה יודע, אני הרבה עם הילדה פתאום, אתה רואה את הגדלה. בהתחלה זה היה כאילו, אוקיי, אני עם הילדה, כיף וזה, ופתאום אתה יודע, אוקיי, לא קורה שום דבר חדש, בואו נחזור לעבוד. לא כיף כבר בבית. אבל בסדר, אני בנסיעות מהצפון למרכז, אני כל הזמן ככה, כי המשפחה שלי בצפון. אז המשפחה שלי בצפת ואני גר בתל אביב. וואו, כאילו ממש פה יש. כן, כן. אז אני נוסע כל פעם. זה היה מצחיק בהתחלה, אתה יודע, הייתי בתקופה טובה, פריים טיים, זה עושה כסף. זה היה לי איזה ויכוח עם אבא שלי. אמרתי לו, אבא, אתה יודע מה, לא עוצר את הכסף שלך, מסתדר לבד. טוב, באה הקורונה, אני כזה, אבא. אבא, שלח לנו משהו כבר. אמרנו דברים שלא התכוונו אליהם, אבל שהתכוונתי לכל מילה. אוקיי, מה חיסונים? מה אתה אומר על זה? אני, את האמת, אני מחכה שכולם יתחסנו, ואז אגידו, טוב, התחסנו מספיק, לא צריך יותר. ואז אני כאילו שם. אוקיי, אוקיי. תגיד, וואה, זום, הופעות וזה, רץ הרבה? כן, עושה כל מיני ארגונים, חברות, אתה יודע, אתה מתייעל בזה כמו כל דבר. דברים שאתה לומד שזה תנאים. ברגע שיש תנאים טובים, במה, תאורה, הגברה, הכל בסדר. כאילו העולם של הסטנדאפ הוא טיפה פחות אולי... כאילו, יש לו יותר אפשרויות, בוא נגיד. יש את האפשרויות, זה לא מה שהיה, אבל כל דבר אתה צריך להתייעל, וזה לוקח זמן להשתפר בזה וללמוד את זה, ואת כל הטכניקות, ואיך לעבור את זה, כי אתה פונה לאנשים בבית, אתה, יש גם דיליי. נכון. אתה צוחק על זה שאתה מופיע בזום, זה כאילו אתה מספר לחבר טיפש בדיחה. אתה יודע, עד שהוא מבין, יש דיליי. אז זאת החוויה, אבל באמת זה כאילו, ראיתי את זה על הרבה סטנדאפיסטים. שכולם נורא היו אנטי בהתחלה. לא, אני לא מופיע בזום, כי מי כמוך יודע, על במה אתה צריך את התנאים, צריך את הקהל, את הפידבק. וברגע שאתה משחרר את זה, ואתה אומר, אוקיי, זה המצב, זה מה יש, בוא נלמד את זה. מה הדבר הכי מוטרף, נגיד, שקרה לך בתקופה הזאת? מאיזה בחינה? הופעות, או בכלל, התקופה הזאת מביאה לנו... כן, כן. כשפותחים אותנו, זה מצחיק, כי באמת הקהל צמא לצחוק, וכשפותחים אותנו טיפה, פתאום בום, מלא הופעות. אז סגרו לי הופעה אחרי הקו הירוק. אתה יודע, זה עכשיו, אני לא יודעת שזה אחרי הקו הירוק, וזה לא אחרי הקו הירוק, ליד הקו הירוק, זה חצי שעה נסיעה, 30 קילומטר, הלכתי מנהל הצגה. באיזה מקום? יפית משהו, אני חושב, זה היה. אוקיי. רחוק, אחרי, רחוק, אני אומר לך, היה לי חמאסניק בקהל, אתה יודע, זה היה כאילו... אוקיי. ואנחנו מפחדים, נוסעים כולנו בפחד, אני ונהל הצגה לחוצים שם, וזה פתאום ראינו חייל, פתאום רואה חייל בדרך, אתה כזה, או, הנה חייל, איזה הקלה. הבעיה שגם החייל, ישראלים, איזה הקלה, הוא גם נרגע. זה היה מלחיץ.
אז יש, טוב, אנחנו תורי את הארץ, מה, מבחינתנו זה התיישבויות, זה הכל שלנו, אנחנו לא רואים ממטר, זה ישראל. לא, אתה מטייל בכל הארץ כסטנדאפיסט, זה היה מצחיק, אני מגיע לשם, היא עשתה לי וילון. היא אומרת לי, איך הוילון שעשיתי לך? וילון, שימי לי בטונדות, את שמה לי וילון. ולמה אני עם הגב לכביש, בוא נחליף מקומות. האישה בבית, מה... בסדר, אתה יודע, שורדים, זה עם הילדה וזה, היא לא בגן כרגע, כי עד שלא, אתה יודע, שלא חסותי לי בידוד כל יומיים. אז אנחנו כרגע בבית, היא בצפון הרבה, עם אמא שלה, עוזרת לה. אוקיי, הדברים הכי... מה נגיד הכי... הפאנץ' הכי חזק היום שרץ במופע לקורונה, נגיד. לקורונה? יש פאנץ' שאני נורא אוהב, שזה כאילו מצחיק אותי שב... נגיד סטנדאפיסט בחול, מוכר, הוא שחקן, עושה סרט אחד, לא צריך לעבוד כל החיים. פה בארץ כל השחקנים עבדו בכמה עבודות. ראית נגיד גיא לואל עבד בחנות ירקות. נכון. הוא שחקן מדהים. נכון. אני גם, עשיתי ראיון בערוץ 13, סוף הראיון, הראיון אומר לי, אסף, תודה רבה שהתראיינת אצלנו. אמרתי לו, תודה רבה לכם שקניתם ילו. אז תודה שקניתם בכן, whatever, יפה מאוד. וואי, אסף, תודה שהיית פה, איזה כיף. היה לי כיף, אחי. היה לנו כיף שאתה פה, אנחנו מאחלים לך שתחזור מהר להופעות, גם לאביב, בחר היקר, שהאלבום יטוס, ואולי נעשה איזה מופע כולנו ביחד, השקה, לפחות השקה. אחרי התוכנית נשאר פה להשקה. למה לא, אחי? רק שנחזור כולם, אני אעשה שיתוף פעולה עם מי שרוצה. יאללה, בעזרת השם. נעשה איזה איחוד אחרי כל הבלגן. תודה גם לכם שהייתם. תחזרו גם אחרי הקורונה, מיד אחרינו עדן הראל מארחת את גל הקוגן המקסימה. תהיו שם, יהיה אש. תודה שהייתם איתנו. אביב בחר כאמור, אסף מור יוסף. תעקבו אחריהם, כדאי מאוד. מחר יהיה פה הזמר דודי לוי ודקל וקנין. לא חיכינו כל כך הרבה זמן. שיהיה לכם לילה טוב, תהיו טובים, ואפילו טובים מאוד. לילה טוב מאוד.